אוקיי, אז היום פותחים מתנה שבועי. אז נתחיל אומייגאד, כמה מתנות! אבל מה שמבאס זה שם של בופסוג. זה מה שמבאס. כי בופסוג הם כאלה לא טובים. כאילו לא יפים ולא שימושיים כאלה. כן, לא שימושיים. אבל כמה. אומייגאד. שמרתי את הכל לסרטון הזה. רק צבעי הקשת הזה נראה לי שימושי. כל השאר לא נראה לי. אז תרשמו למנוי ותשימו לייק, כי אני ממש משקיעה בתוכן. תסתכלו.